שלום וברכה לכל הצופים היקרים. הרבה אנשים שואלים אותנו איך מכשירים תנור בין בשר לחלב ואיך מכשירים תנור בין בשר לדבר פרווה. ובכן, מסקנת ההלכה, מי שיש לו תנור אחד שעושה בו גם בשר וגם חלב, אם הוא עשה בשר צריך להמתין 24 שעות ולחמם את התנור למשך 3/4 שעה על חום הכי גבוה, וכמובן להחליף את התבניות. הרשת לא צריך, ההכשר שלה זה יחד עם מה שאמרתי, אבל התבניות חייב להחליף. לגבי אם עשינו משהו חלבי או משהו בשרי ולאחר מכן אנחנו רוצים לעשות משהו פרווה, לא חלבי, לא צריך לחכות 24 שעות, מספיק שמחממים את התנור למשך 25 דקות או משהו כזה על חום הכי גבוה והתבנית נקייה, אפשר להכין עליה דבר פרווה. הרבה פעמים קורה שאדם נצרך לעשות אפילו פחות מ-24 שעות. האישה עשתה בשר ורוצה פחות מ-24 שעות להכין חלב. מה אפשר אז לעשות? התשובה, אפשר, אם מנקים את התנור טוב, לדלג על ה-24 שעות ולחמם את התנור על חום של 45 דקות עד שעה על חום הכי גבוה, כמו שאמרנו, וכמובן גם כאן להחליף את התבניות. זה מצוי הרבה בערב שבת, אישה נגיד ביום חמישי עשתה בשעה 9 בשר וביום שישי היא רוצה לעשות בשעה 3 ורוצה לעשות חלב, יש פחות מ-24 שעות, אז אפשר לנקות את התנור טוב, להסיק אותו, לחמם אותו למשך 45 דקות עד שעה חום הכי גבוה, להחליף את התבניות, ובכך אנחנו מכשירים את התנור. היום ישנם תנורים שקונים אותם עם כשרות מיוחדת של בדצים מסוימים, שהוא תנור דו-תאי שיש לו הפרדה מוחלטת, שאפשר לעשות באחד בשר, בלמעלה בשר, בלמטה חלב או להפך, וזה אפשרי לעשות את הדבר הזה, ואז לא צריך את ההכשרים, אפשר להשתמש כל פעם או בתא העליון בבשר או בחלב כמו שאמרנו, אבל מי שאין לה תנור כזה, או מי שלא יכול לקנות תנור כזה, תקנה שאמרנו היא התקנה שצריך לעשות אותה על פי ההלכה.